שלום, אני סבא קינג. נכון, נפגשנו בסרט הקודם. שמתי סרט של ארץ ישראל. אל תפריע לסופרמן. אני הולך לטוס. אני הצבא של ישראל. אני כאן כדי לשמור על המדינה. אני רוצה בבקשה לקחת את האיש הזה הקודם, סבא יעקב. אני סבא יעקב, דפקתי סנאץ', מה אתה רוצה המפקד? מה אני רוצה? אני רוצה להרוג אותך ולטבוע אותך כמו הבסווית ששמים בתה. כדאי לך לברוח, אתה הולך להיכנס לכלא שעשית שנץ בעצם במלחמה. תביא לי בבקשה את המזוודה השנייה. What the fuck? טוב סבבה, לא אכפת לי. אני הולך כבר מהמקום הזה. חיפשתי את הדרך יציאה, אתה יכול להגיד לי? איזה יציאה בראש שלך, אתה הולך לכלא מלא שנים. כדאי לך. רק אסנטי אחי. ממנטיה. בלה. מינה לבלה. תמיד כשאני רואה אותך אני אומר, איך אני רואה פה נפלא. יא לוזר, יא לוזר. אתם עושים לי הצגה? ביי ביי, תעשו